שלום לכולם, אנחנו נמצאים במאמר בתלגנית תשכ"א, עוד ד'. ממשיך הרבי ואומר, והנה בעניין השמות, שמותיו של הקדוש ברוך הוא, אמרו רז"ל, לא כשאני נכתב, אני נקרא. נכתב אני ביוד אי, שם הוויה, נקרא אני באלף ד', שם אדנה. צריך להבין מהו הטעם, שאינו נקרא כמו שנכתב. וגם למה נכתב בהוויה דווקא ונקרא באדנה דווקא. ורמגיד ששם הוויה כאן הוא שם מפורש ולמעלה יותר, שם העצם שהוא למעלה מכל ההוויות, שהרי הוא מהווה את הכל. ועניין הקריאה הוא עניין הגילוי והפרסום. לכן אי אפשר שיהיה נקרא בשם הוויה. כי אי אפשר שהבחינה של למעלה מכל ההוויות תהיה בגילוי בעולמות, שזה עניין של התאבות. ומה שמתגלה בעולמות, מה ששייך להתגלות בעולמות, הוא שם אדנה, שם אדנה מבחינת המלכות, מלכות של עולם האצילות, דהן מלך בלועם ואין אדם בלוע עבדים, ממילא השם הזה קשור להשפעה, למציאות של נבראים, שמצד הבחינה הזאת נעשו עולמות, עם ועבדים. זהו שאמרו שמה שנקרא, היינו עניין הגילוי בשם אדנה, שזה הכללות האור השייך לעולמות. ובזה גופה, באור הזה, ישנם כל הזין השמות שאינם נמחקים, שם כל בחסד, שם מלוקים בגבורה, אולי, לשם צבאות, בנצח ועוד. זהו גם כן מה שמבאר המגיד בפירוש מאמר הזל. נגד שמי, עבד שמי. לבכדי שיהיה נגד שמי, נגד מלשון המשכה, שעניין המשכה והגילוי דשם אדנה, נעזור על ידי עבד שמי, עבד שמי, שעניין האלם דשם הווי. שאז דווקא אפשר להיות גילוי דשם אדנה. מה הכוונה? הכוונה שעל מנת שיהיה גילוי של שם אדנה, יש צורך להעלים את שם הווי. יש לומר בדרך אפשר דיוק הלשון עבד שמי, שבכדי שיהיה אפשר להיות המשכת כללות האור השייך לעולמות, שהוא עניין שם אדנה, הוא צריך להיות תחילה הצמצום הראשון שהוא בדרך סילוק, וזהו לשון עבד, שמורה לסילוק האור לגמרי. אז בעצם אומר אדמור הזה כן, בעצם אומר רבי, שכל הכוונה של המגיד מזריץ', שעל מנת שיתגלה שם אדנה, שזה שם עם השפעה אלוקית מוגבלת, ששייך לעולמות, דרגה לכאורה נמוכה משם הוויה, שם העצם, ועל מנת שהדרגה הזאת תתגלה, אז חייב להיות אלם מוחלט ששם הוויה, הכוונה אלם מוחלט שההשפעה האלוקית שהיא למעלה מכל העולמות, ואז יוכל להתגלות שם אדנה. וזה בעצם לשון עבד, הכוונה של סילוק האור לגמרי, מה שנקרא צמצום הראשון. הוא ממשיך בתורת המגיד, בנוסף לכך, שבהתפשטות הגשמיות, על ידי התפשטות הגשמיות, והתגברות כוח הרוחני, כמו כהן גדול ביום הכיפורים, שאז הוא שבת שבתון, שקדושת שבת משפיעה בכל ששת ימי המעשה, ויום הכיפורים קדושתו למעלה מזה, שאין בו אכילה ושתייה, ובנוסף לכך גם בגוין גדול הכתיב להבדילו קודש קודשים, אז יוכל להשיג למעלה מעולמות, מלא יוכל להתחבר לדרגה של שם הווי. לפיכך היה זוכר את השם מפורש ושם העצם התברך, שאז קורא את השם ככתבו והוגה את השם באותיותיו. שואל הרבי, לכאורה, עדיין צריך להבין, מה עלה בכך, שאז אצל הכהן הגדול הייתה התגברות כוח הרוחני כלשון המגיד, שעל ידי זה יוכל להיות הגילוי ידי שם הוויה ככתבו. למה התגברות הכוח הרוחני הביא אותו למדרגה כזאת שהוא יוכל להגות את שם השם באותיותיו? הרי גם הרוחניות שאליה הגיע אותו כהן גדול היא התאבות, היא שייכת לכאורה לעולמות, ואילו שם הוויה הוא למעלה מהתאבות כנה, למעלה מכל העולמות, למעלה כל ההתאבויות. אך העניין הוא אומר הרבי, עיקר המעלה היא בכך שבאותו רגע המציאות הייתה שהיה חיבור של בית הופכים. מצד אחד הרי כהן גדול היה נשמה בגוף, ויתרה מזו שבשביל עבודתו היה צריך להיות גם נשוי, גם ביתו זו אשתו, היה צריך להיות אצלו מציאות של ביתו זה אשתו, הוא חופר בעדו בעד ביתו, ביתו זה אשתו. מכל מקום בשעת המעשה, בעצם יום הכיפורים, הוא היה בדרגה רוחנית כל כך גבוהה שהיה בחינת להבדילו קודש קודשים. בנוסף לכך, כן, לא רק מצד האיש, אלא גם מצד הזמן, כן, גם מנוגע לעניין הזמן,
שיום הכיפורים, יום הכיפורים בצד אחד, הוא אחד משעשה ימי השנה, 365 ימים, ימים רגילים, שמוגבלים בזמן, ואף על פי כן, אין בו אכילה שתייה של למעלה מהטבע, הנהגה של למעלה מהטבע, של, שאין בו אכילה ושתייה. ונוסף לכך, במקום, שבקודש הקודשים, העניין, במקום, בלי מקום כאחד, זאת אומרת, הארון, היה מן המידה, ומצד שני, שלא מן המידה. כל העניינים האלה, אומר הרבי, היה חיבור של בית הופכים. מצד אחד, כהן גדול נשמה בגוף וביתו זה אשתו, מצד שני, מצד עבודתו, הוא הובדל ורומה מכל העם שהגיע לבחינת קודש קודשים. מצד אחד, יום הכיפורים הוא יום הוא כשאר ימי השנה, על פי זמן, הגבלה. מצד שני, אין בו אכילה ושתייה, למעלה מהטבע. כמו כן, לגבי ארון הברית, שהוא היה מצד אחד מן המידה, מצד השני, שלא מן המידה, הוא לא נמדד, כידוע מפורסם. אומר שאומר הרבי, בכל העניינים האלה היה חיבור של בית ההופכים בו זמנית אצל אותו אדם, באותו מקום ובאותו זמן. עניין זה, העניין של חיבור בית ההופכים, הוא אפשרי מצד נמנע נמנעות דווקא. נמנע נמנעות שהוא בחינת שם הוויה, שם העצם, ממילא הוא הגיע לדרגה שכזאת שיכל להגיד שם הוויה ככתבו. עד כאן אות דלת.